החבר במראה כתבה ריקי זקן. מחשבה נכונה וטובה היא מחשבה על אהבה. החבר במראה הוא אתה, עשה לו פרצוף, הוא יעשה לך בחזרה. עשה לו חיוך והוא יחייך אליך. שיר לו שיר, עשה לו שריר והוא יחזיר. כי חבר לחבר הוא מראה, אם תיתן לו ברכה הוא יאחל גם לך. אם תנוס ממנו גם הוא ינוס ממך, יתקרב אליו והוא אליך. בדוק בכל בוקר האם במראה יש חבר מחייך, ואחר כך לך לאן שתצטרך. בדוק בכל בוקר האם במראה יש חבר מחייך, ושלח לו מחשבה נכונה וטובה, מחשבה אהבה. געגוע כתבה ריקי זקן. כשהתרחקת ממני למדתי להתגעגע. התרחקת בלי ברירה, הייתה בחוץ שערה והתרחקת. נשארתי בבית בשקט והראש חושב על כל דבר חם שיכול לחמם לי את הלב. לפתע שמש קופצנית צבעה צהוב את חלוני, וענן ריחף אל המרפסת, וישבת על ענן מועף הרחק מעל הגג. וכשהתרחקת ממני למדתי להתגעגע. ידידות צומחת כמו עץ, כתבה ריקי זקן. ידידות צומחת כמו עץ שמח. בהתחלה רק נטע קטן מאוד חייכן, תחילה מעט ביישן. שולח עץ שורשים לאדמה, מעליו חולף הגשם ועובר את השמש החמה. כך ידידות צומחת כמו עץ, בהתחלה רק ניצנים, אחר כך יוצאים הפרחים. ואפשר לראות ואפילו להריח למרחקים שאנו ידידים טובים שמתחבקים. ידידות מרקיעה לשחקים, ידידות צומחת למרומים כאשר אנו מתאימים. ידידות כמו עץ היא צומחת ופורחת ומשמחת. תודה, ביי ביי.
תהיו ידידים. מקום בלב, כתבה ריקי זקן. יש לי מקום בלב לכל מי שאני אוהב. כי יש לי לב גדול ורחב המכיל את כל מי שאוהב. לפעמים אני צוחק בלב כאשר עליהם אני חושב. לפעמים צוחק בקול רם כאשר אני מספר להם שאני אוהב אותם. יש לי בלב כיסא גדול, מכובד ועתיק, עליו אני יושב, על הלב שלי מחליט. מי נכנס, מי יוצא, מי רק צופה, למי יש מקום שם לתמיד בליבי אני מחליט. יש לי מקום בלב לכל מי שאני אוהב. משאלה בכיס, כתבה ריקי זקן. יש לי משאלה בכיס, אותה סיפרתי בשקט לאור ירח, רק לדובוני שמח. ודובוני הבטיח שלא יגלה לאף אחד מסביב שיש לי משאלה בכיס. אני מדובוני שמח ואור הירח, כך זה קרה. סיפרתי לדובוני שהתבוננתי החוצה מחלוני. והיו בחוץ הרבה רעשים, וזה חבל, כי מרעשים אני נבעל. ולפתע חצו בלונים את השמיים חיש, ובאותו הרגע קפצה לי משאלה אל תוך הכיס. הלוואי שתמיד יחלוף בלון כאשר אני מציץ מהחלון. חלום מתוק, כתבה ריקי זקן. הנה פתאום לחלום מתגלגל חיוך. פתאום לחלום מתגנבת שמש. מה קרה פתאום? בחלום לא לילה, אלא יום. וחיוך הופך לצחוק, כי בחלום צומח פרח, גבעו לו ירוק.
פרח פורח, ודבורה לוקחת ריח, מסתלקת, והנה באה דבורה אחרת, ואליי היא מתקרבת. פתאום אני לא בורח, מתקרב עם דבורה לפרח, ולוקח ריח. הדבורה אל תוך הפרח צוללת, יוצאת ומתנערת, צוף מלוא ידיים, מכבדת. הנה פתאום לחלום מתגלגל חיוך מתוק כמו דבש. ביי ביי.